אין לי כאילו, סבבה לי. כן. מה שאני מתכוון זה שהתחושה שלי שזה בעצם אתה... לא רגע, אבל למה הוספתי את זה? כדי שתבין, זה לא... כי אם זה קורה לך בפעם הראשונה, אז אתה בהיי גדול. אבל אחר כך שאתה רגיל לזה, זה לא, אתה לא כאילו אמור להיראות, כאילו, אתה לא חווה את זה, זה כאילו כמו אלוהים, הוא לא מתלהב יותר ביום ראשון מיום שני. למרות שהוא בכל רגע חווה את כל התגשמות רצונו, אבל הוא לא, זה לא פעם ראשונה, זה לא חדש אצלו. כן, תדבר. התהליך שאני מדבר עליו בעצם, זה תהליך שאני, יש לי נקודה רואה בו, זה סוג של תהליך של מיטה. הכוונה היא שבעצם... אתה תחליף את המינוחים, תגיד סוג של דחייה. למה היא מיטה? תבחר את ה... צודק, צודק, צודק. סוג של דחייה בעצם. אני אומר מיטה, כי זה המיטה של ה... זה הרחבה. בוא, אנחנו לא שוללים את התפיסה שאומרת שאני לא רוצה את זה. לא, לא, לא אומר שאני לא רוצה. אנחנו מרחיבים שגם מה שאתה לא רוצה זה רצון. דבר על החוויה. החוויה היא כאילו... אתה נולד כל רגע מחדש באופן כללי. לא, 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 לא. זה מלא חוויות מעניינות שכבר אדבר עליהן, אבל זה לא קשור לזה. אני דיברתי לחוויה שאתה חווה את התמלאות רצונך בכל דבר. אז זה לא קשור ל... לא, דיברתי על התהליך עצמו, יכול להיות שזה יותר... אתה מדבר על חוויות נוספות. אתה אומר שכל רגע זה מציאות חדשה שאתה רוצה אותה. בסדר, אבל בוא נדבר על הרובריקה של הרצון. שום דבר לא יכול להביא אותך לרצות את המציאות. לחוות שזה התגלות, שזה כל רצונך. הדבר הזה זה כל רצונך. רק היחיד שכל מה שקורה זה כל רצונו, זה אלוהים. הכוח הראשון. יכול להיות שאין לו, שאין כוח, יש כוח, לא משנה. מנקודת המבט שלפני כל הדברים, כל דבר שקורה זה התגלות כל הרצון. ואם האדם יש את הנקודת מבט הזאת, שזה אומר שהוא מבין מה היה לפני, אז הוא חווה. את כל הדברים מנקודת המבט שלפני, ואם לא, אז הוא סובל, או אני רוצה, לא רוצה וכולי. בוא, אתה, זה בתורה י' ח' נמצא. ואם לא רוצה? לא, נראה לי החיים הרבה יותר קשים להבין את הטקסט הזה, אבל אם תשבי, סתם, זה לא באמת משנה, תנסי רק להתחבר ל... סתם אני משגר. אני רק מחפש פה את המשפט מחץ. איפה המשפט מחץ נמצא? טוב, בתורה י' ח' יש פה אחר כך פסקה שאומרת שהאדם משיג את התכלית בכל דבר. אני כבר רואה מה שאני רואה פה. ודע שתכלית של הבריאה הוא שעשוע עולם הבא. רגע, שנייה, הנה, הנה, מצאתי. כן. טוב, אז בוא תסתכלו, קודם כל נתחיל מהסוף. לפני האות זין, יש לו אותיות הרי בתוכו, כן? הוא אומר, ממש לפני, הוא אומר, זה בספר ליקוטי מוהר"ן בשביל הפרוטוקול, בתורה י"ח. אז הוא אומר, וזה בחינת בכל דרכיך דהיהו, נכון? אז תקרא אתה. אתה רואה את הטקסט? כן. רגע, שהוא ימצא, שגם הוא ימצא את הטקסט. זה בחינת חלק, אני רואה. לא, מעליו. כן, כן, מתחתיו, מתחתיו. אוקיי. זה בחינת? זה בחינת בכל דרכך דהיהו, שיוכל אדם להשיג את התכלית בכל דבר. תעצור פה, תעצור פה רגע אחד. מה זה אומר? מה זה בכל דרכך דהיהו? יש פסוק בספר משלי שאומר, בכל דרכך דהיהו, תמיד תדע את אלוהים, תמיד תזכור אותו, בסדר? מה רבי נחמן מבאר? מה זה בכל דרכך דהיהו? שיוכל, תקרא אתה, שיוכל... שיוכל אדם להשיג את התכלית בכל דבר. יפה... שתוכל להשיג את התכלית, את אותו תכלית שכולם רוצים להגיע לשם, בכל דבר תשיג אותו. Okay. בכל דבר. שזה קצת, גם יש פה עוד קושי להבין, כי אם השגת אותו, אז למה אתה פועל אחר כך? גם שאלה. כאילו, אם השגת את התכלית, אז למה אחר כך אתה עושה פעולות? או אם השגת את התכלית פעם אחת, איך אתה יכול להשיג אותה עוד פעם? הרי כבר השגת אותה קודם. אבל זה אותו שאת מבינה? אם בן אדם פעם אחת חווה שביעות רצון מוחלטת, אז איך אחר כך הוא יכול עוד פעם לחוות שביעות רצון? כאילו הוא כבר סווה, אז כדי שהוא יחווה אחר כך הוא צריך עוד פעם לרצות את הכל, אבל הוא כבר חווה. זה שאלה אחרת, זה שאלה אחרת, התשובה לשאלה הזאת זה כמו אלוהים שהוא כל פעם חווה מחדש. שזה גם שאלה, איך הוא בכל פעם, למה הוא משנה, אבל הוא סווה רצון מהקודם. עכשיו בוא תתחיל, אבל בכל מקרה זה הבנה תלויה בהבנה. בוא תתחיל את תורה י"ח בהתחלה, כן. רבי יוחנן,
אתה מכיר את הטקסט הזה? רבי יונתן, כן. רבי יונתן משתעל? כן. אתה יכול להתחיל בוא תתחיל מהזה, בוא תקרא את הטקסט, גם את הטקסט הארמית, כי הוא מעניין. אז אתה יכול להתמרכז לשם. בסדר, אוקיי, כן. רבי יוחנן משתעל, זה אומר רבי יוחנן סיפר. זימנה חדם? כן. הבא כזילנה וספינטה. וחזיני הרוק קרטליטה. יפה, אתה חזיני הרוק קרטליטה, בסדר? זימן אחד, הפעם אחת, הווקה הזלינה בספינתה, היינו נוסעים בספינה. רבי יונתן סיפר, פעם אחת היינו נוסעים בספינה. וחזיני היי קרטליטה, וראינו את אותו מטמון של יעלומים. קרטליטה זה מטמון. עכשיו, וכולי. עכשיו, תקרא, אתה תקרא, אתה רוצה אתה לקרוא? לא, הוא יקרא, בסדר, נו. תקרא, הוא יקרא. בסדר. כן, כן, לא תעל, אין יותר המשך. אין יותר המשך. התחיל לקרוא את הטקסט. נכון? נגמר ההמשך. לא, יש את הדהב ומקבל באבנים טובות. פה אין לי את זה. טוב, לא משנה. בוא, אוקיי. דה. דה. כי לכל דבר יש תכלית. ולתכלית יש עוד תכלית אחר. גבוה מעל גבוה. למשל, תכלית בניין הבית. כדי שיהיה לאדם מקום לנוח, ותכלית המנוחה, כדי שיהיה בכוח הזה לעבוד את השם, בתכלית העבודה וכו'. רגע, בוא נעצור, מה רבי נחמן אומר? דה. כשהוא אומר דה, זה כאילו סוג של אמת מוחלטת, אוקיי? כאילו, תדע לך שזה ככה. זה לא דמוקרטיה, זה לא תלוי בך, תדע לך שזה ככה זה. כאילו, אומר לך, תדע, כי הוא מדבר מהמקום של המוחלטות, זה לא אפשר לומר, בוא נתבונן, כאילו, תדע לך שככה. עכשיו אתה יכול להבין אותו לא נכון, ואתה יכול להבין אותו נכון, אבל כשאומר לך דה, זה דה. אין פה כאילו... אין גישות. אולי זה לא, אולי לא התכוון, אולי זה... לא, לא. דה לך שככה, זה הרעיון של דה. אוקיי? קודם כל, תכלית שיש תכלית. רגע, שנייה. קודם כל אני מסביר רעיון פירוש המילה דה. אוקיי. דה, כאילו תדע. עכשיו, מה מייצגת גם המילה דה? המילה דה היא מייצגת אמת מוחלטת. כי רק על דבר שהוא מוחלט, אתה יכול להגיד דה, תדע שזה ככה. כי אין פה כאילו הפך. זה דה לך שככה זה. אתם מבינים את הפוזיציה של המילה דה? כאילו זה ידיעה. זה לא הבנה, אמונה, תיאוריה, לא. זה ידיעה. אתה יודע שככה. זה הדבר הכי מוחלט, זה ההיררכיה של ההבנה. נכון, הידיעה. אבל יש גם בזה דבר, ידיעה בגוף ראשון. שאתה הדבר עצמו, אז אתה יודע אותו. אוקיי, דה. כי לכל דבר יש תכלית. מה רבי נחמן אומר? כל דבר שקורה בעולם יש לו תכלית. בסדר? כל דבר יש לו תכלית. ולתכלית יש עוד תכלית אחר. גבוה מעל גבוה. אבל תדע לך שכל תכלית שהיא כל כאילו מטרה, כאילו כל דבר שקורה יש מטרה למה הוא קורה, אבל כל מטרה יש לה עצמה מטרה אחרת. דהיינו? דהיינו בעצם לא אמר שום דבר. כאילו תקלטו. כאילו הוא אמר ולא אמר. מה דהיינו? לא הבנת את זה? עד כאן? לא, לא הבנת. כל דבר שקורה, יש מטרה למה הוא קורה, יש סיבה למה הוא קורה. כאילו הוא אמור להוביל אותך למקום מסוים. אז הוא אומר לך, תדע לך, גם כל מקום מסוים שאתה מגיע אליו, גם הוא אמור להוביל אותך למקום מסוים. כאילו שום דבר לא קורה סתם. אוקיי. אפילו התכלית יש לתכלית, אפילו המטרה יש מטרה שהיא אמורה להוביל אותך לשם. אוקיי. זה תורה מאוד רצינית, התורה הזאת. אתם תכף תראו איך הכל פה מתהפך. מהחשיבה של בני אדם, אך זה בדיוק הפוך. למשל, מה רבי נחמן אומר למשל, תכלית, רגע, גבוה מעל גבוה. רבי נחמן אומר, תדע לך שכאילו כל תוצאה, כאילו כל סיבתיות, היא עצמה, היא רק אמצעי להשיג את הסיבתיות הגדולה יותר. והיא אמצעי להשיג את הסיבות, כאילו את הסיבה יותר חשובה, הסיבה יותר חשובה, הסיבה יותר חשובה. עכשיו, השאלה שנשאלת... זאת אומרת, יש תכלית גדולה, שהיא נפלת לא תכלית, מתחת או תכלית, או תכלית, או תכלית, בסוף שזה תכלית קטנה, מצמצמת? כן, אבל תלך הפוך שנייה. תלך הפוך. נגיד עכשיו מישהו יורק עליך, זה כדי שתבין. זה התכלית. ולמה אתה צריך להבין? כדי שתבין משהו אחר. ולמה אתה צריך להבין משהו אחר? כדי שיהיה לך. ולמה שיהיה לך? כדי שתה. כל דבר מוביל למשהו אחר, גבוה, וכאילו, כמו פה, כמו בפשיטות, בן אדם קם בבוקר, בן אדם מכוון את השעון בלילה כדי לקום בבוקר. הוא רוצה לקום בבוקר כדי להגיע לעבודה. הוא רוצה להגיע לעבודה כדי לעשות העבודה. רוצה לעשות את העבודה כדי להרוויח את הכסף, את הכסף כדי לקנות, לקנות כדי לחיות, לחיות כדי שיהיה לו ששמח. זאת אומרת, כל דבר יש לו, מה יותר חשוב עכשיו ברצף? לקום בבוקר, להרוויח את הכסף, לקנות, או שיהיה לך מה שאתה רוצה.
אומרת, התכלית ככל שהיא רחוקה יותר, יותר חשובה בהיררכיה, כן? למשל, כן, בוא תקרא, למשל. תכלית בניין הבית כדי שיהיה לאדם מקום לנוח. למה בן אדם בונה בית? כדי שיהיה לו מקום איפה לנוח. זה במקום אולי. אה? לא, כן. זה הבית של הרבה דברים. זה לא משנה, זה היה כזה כוונה. ולמה הוא רוצה לנוח? ותכלית המנוחה כדי שיוכל בכוח הזה לעבוד את השם. נכון, רגע, ולמה בן אדם רוצה כאילו של איפה לנוע כדי שהוא יוכל לעבוד את השם, למלא את רצון אותה וכו' וכו' ותכלית העבודה וכו'. תשימו לב, מי שיש לו טיפה שכל בקודקודו, לא, כן, אבל שרבי נחמן עשת וכו', לא הסביר מה וכו' הזה, כאילו טוב, אבל איפה זה נעצר בסוף? כאילו, יש פה דבר והיפוכו. מצד אחד הוא מסביר לך לכל דבר יש תכלית, שזה בשורה מעודדת, אבל מצד שאומר לך, דבר, גם לתכלית יש תכלית אחרת. כאילו, זה ללא סוף. זה כמו למה. אז זה כאילו לא הגעת לשום, אז לא הגעת לשום פואנטה. כאילו, אומר לך, תדע, כל דבר יש איזה סיבה, אבל גם הסיבה הזאת יש סיבה אחרת. אז כאילו, אין לך שום איזה, או, זה התכלית, אין לך. אומר לך, לכל דבר שתגיד, זה התכלית, יש תכלית, יש סיבה אחרת, יש מטרה יותר גדולה ממנה. אז בעצם אומר שאין תכלית. הוא לא אמר בינתיים. הוא לא אמר, אבל זה נגזר. אני אומר לך, אתה יכול להבין, אבל אמר לכל דבר יש תכלית. נכון. אתה אומר אין תכלית. אם אתה תיקח את זה בלופים של... נכון, זה כביכול לומר לך מה מוסגר אין תכלית סופית. או אין תכלית סופית מוגדרת. מצד נוסף, לכל דבר יש תכלית, זה אומר גם שכל דבר הוא התכלית אולי. כי זה שיא התכליתיות. כי כשאתה עושה משהו למען משהו אחר, זה לא מספיק מושלם. כשאתה עושה משהו... למען הדבר עצמו, זה הכי מושלם. אלוהים עושה למען הדבר עצמו. כן, עושה... אבל אם תמשוך את התכלית בסופו של דבר עד השורש שלו, בסוף אתה תגיע לי, שאין תכלית. לא, הוא לא אמר, זה אמר יש עוד תכלית, עוד תכלית, עוד תכלית. תמיד? כן, זה מה שכתוב, אוקיי. בטקסט. עכשיו רגע, אבל יש פה עוד משהו מעניין. כי הוא יכל הרי להמשיך בשנייה, הוא יכל להגיד, הבית שלך לנוח, לנוח כדי העבודה, נגיד, שתוכל לעבוד את אלוהים, ופה הוא החליט לעצור. וכן להמשיך טוב, ותחליט העבודה של אלוהים, כדי שיתמלא רצונו של אלוהים. אבל אז הוא היה נתקע. טוב, ולמה צריך להתמלא רצונו? כן, אני לא רוצה להסתבך. הוא לא רוצה להסתבך. אמר, עזור, בוא לא... כאילו, בוא נעצור כאן. נעצור לפני שנסתבך. כן, כי אז השאלה מתבקשת הבאת, כי פה עכשיו אינם דתי שיקור. אומר, טוב, טוב, זה אלוהים רוצה. כאילו, מה, אנחנו נשאל... כאילו, נשאל למה אלוהים רוצה שנעבוד אותו? מי אנחנו שנשאל? אבל כשאתה מסביר טקסט, אתה לא יכול להגיד, אתה יודע, כל דבר יש תכלית, וזה התכלית סוות, וזה, והתכלית, והוא דומך של כל דבר יש תכלית סופית, והתכלית היא שתעבוד את אלוהים, כדי שיתמלא רצונו של אלוהים, כדי ש... כאילו מה, כי רע לו, כי זה, כאילו מה, הוא יכול... אז הוא עצר שלב אחד לפני. הפיקח מבין, מי שזה אומר, כן, תכלית למען אלוהים. לא מבין שיש פה טקסט, כאילו באי אמירה, יש עוד סוג של אמירה. אתה יודע, כי זה הדבר הכי מעניין. הוא מנסה להסביר לך מה התכלית, הוא אומר לך, לכל דבר יש תכלית, ולתכלית עוד תכלית, וזה והוא נצר לך באמצע. זה סוג של אמירה בעצם, כאילו סוג של תנסה להבין. אוקיי, תמשיך. כן, בסוף, באות ב' הוא יסביר מה התכלית, והוא יסביר שאי אפשר להבין אותה, והוא יסביר איך להבין אותה. בתכלית של כל דבר הוא מחובר למחשבה. למחשבה והשכל יותר מהדבר שזה התכלית בא ממנו. בקרוב התכלית למחשבה בקירוב יותר מהדבר, כי סוף מעשה במחשבה תחילה. נמצא שהסוף והתכלית הוא תחילה במחשבה בקרוב לה. ומהתכלית נשתלשל המעשה. למשל, כשעולה במחשבה לבנות לו בית, בוודאי הבית אינו לבנה בבת אחת, אלא צריך להכין עצים ולסטט ולבנות כל עץ ועץ לפי צרכו, ואחר כך נבנה ונשלם הבית, נמצא שלמות הבית שהוא תכלית הבניין בסופו, היה במחשבה תחילה. נמצא שהתכלית הוא קרוב למחשבה ביותר מהתחלת המעשה. רבי נחמן פה מביא משהו מעניין שאתה דיברת עליו קודם לגבי הנושא של התוצאה. אתה אמרת בלי תוצאה לא יכולה להיות סיבה. פה רבי נחמן מסביר שמי שיסתכל יראה שהתכלית הסופית של כל דבר היא גם נמצאת בנקודה הראשונה של כל דבר, אבל היא מחוברת יותר מהדבר שזה התכלית בא ממנו. זאת אומרת, נגיד שאתה קם בבוקר לעבוד, אז אתה הרבה יותר רוצה את המטרה הסופית שלך מאשר שאתה רוצה את העבודה. ברור. עכשיו, שנייה, עכשיו. אתה, לא, כי אתה רוצה את המטרה הסופית.
נגיד להיות שמח, בסדר? ומזה אתה גוזר הרבה תכליות, תכלית, אוקיי, תכליות שאתה כאילו עובד וכו' וכו'. איך הסיבות לנו כזה? כן, אמצעים, אמצעים, אבל כשאתה עושה את האמצעים, הם יותר מוחשיים, כי אתה כרגע עובד. המטרה שלך שאתה מדבר עם לקוח זה כדי שהוא יקנה את המוצר. זה מאוד מוחשי. אבל אומר, תדע לך שבתוכך במחשבה, אתה לא מחובר לתכלית של הפעולה, אתה מחובר לתכלית שאתה רוצה בכלל בסוף. ברור, שאין לא היית עושה את זה. רוב האנשים עושים סתם, לא ברור, שום דבר לא ברור. מה, זה לא ברור שאתה עובד? אתה כעסת היום על מישהו בעבודה. נניח. אם אתה תמיד זוכר שהתכלית הסופית זה שתהיה שמח, אז למה כעסת על מישהו בעבודה? כי לא הייתי מחובר לתכלית. אז זה לא ברור. לא, תבין. ברור, זה ברור. כמה אנשים באמת כל רגע ורגע זוכרים מה הם רוצים בסוף, הרי אף אחד בכלל לא יודע מה הוא רוצה בסוף. אז הוא יכול עוד להגיד, אני זוכר, זה כל כך ברור שאתה מחובר, אז אפילו לא יודע מה אתה רוצה בסוף. אתה יודע? מה, בסוף של מה? בסוף של משהו. מה אתה באמת רוצה, אתה יודע? אז תגיד לי, כן, רוצות מאושר. למה אתה רוצות מאושר? לא יודע. אז למה אתה רוצה את זה? לא יודע. אז אתה לא יודע באמת מה אתה רוצה. יש סיבה שגורמת לך לרצות להיות מאושר. אוקיי, יש סיבה. עכשיו, מה הסיבה הזאת? אתה לא יודע. זאת אומרת, אתה לא יודע מה אתה באמת רוצה. שיהיה לי טוב, שלא. אבל למה אתה רוצה שיהיה לך טוב? אני אבל למה אתה רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? כן. כי זה נותן לי תחושה. כן, אבל למה אתה רוצה את התחושה הזאת? כאילו, תלך צעד אחד אחורה, פנימה יותר. אוקיי. אני רוצה להרגיש טוב, מאושר, אבל למה אתה רוצה את זה? פה אני שואל בשביל לדעת למה, אבל אני צריך לשאול את עצמי מי אני בשביל לדעת טוב. נכון, נכון, אבל כל זמן שבן אדם לא יודע למה הוא רוצה להרגיש טוב, אז הוא לא יודע בכלל מה הוא רוצה. אז אם הוא לא יודע מה הוא רוצה, אז אתה כבר אומר, זה ברור שהוא יודע מראש מה הוא רוצה בסוף. מי יודע מה, אפילו לא יודע מה הוא רוצה באמצע, אז מה הוא יודע מה הוא רוצה בסוף. שלא לסבול. לא, ולמה את רוצה לא לסבול? לא, זה לא נכון, לא, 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 את רק החלף, תראי. אל תבדיל עצמך, להגיד, רוצה להרגיש טוב כדי לא לסבול, זה רק להפוך את הביטוי. כאילו, רוצה להרגיש טוב כי הוא לא רוצה להרגיש רע, נו, זה אותו דבר. מה, זה היה חלק מאוד שדיברת? לא, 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 זה סתם אדם עובד על עצמו, כאילו מחליף מילה לברורה. למה אני לא רוצה לסבול? כי אני רוצה ליהנות. למה אני רוצה ליהנות? כי אני לא רוצה לסבול. אתה מחליפה מילה במילה, אבל למה את רוצה את הלא לסבול הזה? למה את לא אומרת טוב לי וזהו? כאילו לא יותר פשוט. כאילו זה מאוד פשוט להגיד לי טוב לי וזהו, סגרנו. לא, לא, לא רוצה להגיד סתם. אבל לא טוב לי, מה אני משקר את עצמי? לא, אבל למה? שקר. לא, לא טוב לך, כי את לא רוצה את המציאות. אבל למה את לא רוצה אותה? מה רע לך בה? נגיד שעכשיו את גוססת מתה, ואני אומר, לא טוב לי, למה לא טוב לך? מה כל כך רע לך? אז אתה גוסס אמת, מה כל כך רע לך? כואב לי, אז מה אם כואב לך? מה אתה לחוץ? זה כואב לך, מה אתה... לא, אני לא רוצה את זה, רע לי את זה, מה אתה אומר? למה? מה הסיבה? כי לא טוב לי, אבל למה לא טוב לך? כי אתה לא רוצה, אבל למה אתה לא רוצה? עכשיו, זה לא מורכב כל כך, האנשים לא קולטים מה אני אומר, רואים, כן, מה זאת אומרת? כי אני לא רוצה שיחב לי. אבל למה אתה לא רוצה שיחב לך? כי זה, אני לא נהנה מזה. אבל למה אתה לא נהנה? כי אתה לא רוצה שיחד לך, כי למה בכלל אתה רוצה לשנות המציאות? למה? כי יש חוסר הבנה של משהו. זאת אומרת, אם אני הייתי מבין את הדבר... אתה מבין, אתה... אני לא מבין. אז איך אתה כבר החלטת שזה מחוסר הבנה? אצלי זה הרבה פעמים חוסר הבנה, לא, לא עניין של להחליט. אני שמתי לב ש... זה לא, לא רק חוסר הבנה, זה דמיונות כלשהם. נניח אני חושב ש... אם אני אעשה משהו, זה יעשה לי טוב. עכשיו, זה דברים שלא בחנתי אותם. לא, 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 אבל זה עצמו. אתה אומר חוסר הבנה, אבל זה לא נכון. ולכן אתה רוצה משהו גם שהוא לא עושה לך טוב, נגיד. לא רק, אני אפילו... אבל, לא, לא, אבל כבר זה לא נכון. כי מאיפה בא לך בכלל הרצון הראשון לחשוב שאתה רוצה בכלל שלך טוב? אם לא היה לך, האם יש לך עכשיו רצון שהמציאות תהיה בצורה כלשהי? עכשיו, מה אתה אומר? אתה אומר, לפעמים אני לא מספיק מתבונן, ואז אני רוצה שיהיה לי טוב, למרות שזה לא בכך טוב, נגיד. נגיד, השאלה היא בכלל, מאיפה בכלל בא לך המחשבה לא לרצות את המציאות איך שהיא? זה, זה אני לא יודע. אז זה מה שאני, זה אני מדבר. זה מנח, כמו שאני לא מבין. כן, זה בדיוק מה שאני אומר. עכשיו, בנם שלא מבין, למה בכלל הוא רוצה לשנות משהו במציאות? למה הוא לא מקבל אותה איך שהיא? אז הוא לא יודע מה התכלית של הרצון שלו. כל מה שאתה עושה, זה בגלל שאתה רוצה. אבל אם אתה לא יודע למה אתה רוצה, אז איך אתה יודע למה אתה עושה?
אז זה לא כל כך ברור שבן אומר, אני יודע מה התכלית, למה התכלית, ועוד בכל רגע גם זוכר מה התכלית של מה שהוא עושה. אדם עושה כי הוא רוצה, אבל הוא לא יודע למה הוא רוצה. אז הטיפשים עוד פעם נגידו, כן, כן, אני רוצה להרגיש טוב. אבל למה אתה רוצה? למה בכלל אתה רוצה לשנות המציאות? מה בכלל גרם לך לחשוב שזה טוב וזה רע? מה הבעיה שלך? תגיד שניהם טובים וזהו. לא, אבל לא טוב לי. אתם מבינים אותי, אז צריך להסביר את זה. כאילו זה רק מטומטמים חוזרים על עצמם. ברור לי, צריך להבין את אותו דברים של הדברים, כי אתה תקוע באותו לופ. כן, למה אני רוצה להרגיש טוב? כי אני לא רוצה להרגיש רע. למה אני לא רוצה להרגיש רע? כי אני לא רוצה לסבול. למה אני לא רוצה לסבול? כי זה לא נעים לי. למה זה לא נעים לי? כי זה מרגיש יותר טוב. לא, לא, כל תשובה. בלופ ומעגלים כאלה, אבל זה לא עונה על כלום. כל תשובה לא תענה על שום דבר. למה אתה בכלל רוצה לשנות את המציאות? כי רע לי. אבל רע לך כי אתה רוצה לשנות. אל תרצה.